דוגמה לעציץ פלסטיק, שנראה בעצם כמו עציץ מטרקוטה מיושן. נכון. נראה לגמרי חרס. זה היה הדבר הזה? זה היה הדבר הזה, ואנחנו מיד נראה איך עושים את זה. אוקיי. זה עציץ שצבעתי, ועליו עשיתי בעזרת... אותו דבר, כן. אותו דבר. בעזרת ספוג עצות, מין טיפופים כאלה מזהב. יפה. יפה. לעבודה ולהמלאכה. אוקיי. זה דבר יפה, איך יוצא מקסים. אז השאלה הראשונה ששואלים, איך צובעים פלסטיק? מה, זה לא מתקלף? נכון. אז זה הסוד, ואני עכשיו הראה. הנה. אוקיי, אנחנו נתחיל בעציץ טרקוטה הפשוט שלנו. כן. דבר ראשון, כלל שנכון לכל צביעת עציצים וכל צביעת פלסטיק, וזה נכון גם לפורמייקה, הוא להשתמש בחומר שנקרא יסוד רב-שימושי. ברגע שאנחנו צובעים ביסוד רב-שימושי, כל צבע שנצבע מעל לא יתקלף לעולם. אפילו אם הוא לבן, לא להתרגש מזה, אפילו כל צבע נוכל לעשות עליו. בדיוק, להפך, זה אפילו עושה לנו תשתית יותר טובה. זה מחבר בין הפלסטיק לצבע, ואז הוא לא יתקלף לעולם. אז שכבת חיבור. בדיוק. קודם כל, יסוד רב-שימושי. יסוד רב-שימושי. אוקיי. הדבר השני. השלב הבא, כאן יש לנו כבר יסוד רב-שימושי, שכבר צבעתי. הכינונו מראש. נכון, כי צריך זמן ייבוש. השלב הבא הוא... כמה זמן זה באמת מתייבש? די מהר, משהו כמו שעה. יפה. כן. אז השלב השני? השלב השני, רציתי לתת לו מראה, טוסקני, חרס. אני צבעת אותו בצבע שמנת, על בסיס מים. כאן הצביעה הרבה יותר מלאה. כן, ככה... ככה אני צבעת את כולו. עבה מלאה. אוקיי. וכשהסיפור הזה מתייבש, אנחנו נחסוך את התהליך. כן. אנחנו מקבלים כך צבוע. אבל אנחנו רוצים לעשות אותו כאילו עברו עליו שנים, והוא ככה נשחק עם הזמן. הוא ככה נייר לטש יחסית גס, כי יש לנו כאן בסיס נורא טוב. זה מה שנקרא בלשון העם נייר זכוכית. נייר זכוכית, כן. נייר לטש. אוקיי, זה השפה. אני ככה משייפת וחושפת ממנו חלקים. הוא לא נראה פלסטיק, רק שממש, רק שמחזיקים. אז זה דק כזה, כאילו לא... אני משייפת את שולי העציץ, את השוליים. רק את השוליים. כן, כמו שהרבה פעמים עושים ברהיטים. כן, יפה. משייפת כך. זה מין פסים עדינים כאלה, לא ממש כתמים. נכון, וככה הוא יוצא בסוף. הוא יוצא בסוף ככה. כך הוא נראה. טאדם, הנה, איזה יופי. איזה יופי. עכשיו לדבר השני. הדבר הבא שאני אראה זה העציץ המנצנץ הזה. כן. איך עושים אותו? אוקיי. איך באמת? אז שוב, אנחנו עושים כמובן על העציץ המקורי יסוד רב-שימושי, כמו שעשינו קודם. מייבשים אותו שעה. מייבשים שעה. צובעים אותו בצבע ירקרק. בצבע ירוק. ועכשיו, בעזרת ספוג, יש צבע שנקרא פנטזיה, עם אפקט מנצנץ. אני פשוט טובלת את הספוג. איפה קונים אותו? בחנויות תעשה זאת בעצמך. אוקיי. חנויות טמבוריות. פנטזיה קוראים לזה. קוראים לזה פנטזיה, בעל אפקט מנצנץ. יש כל מיני פנטזיות, יש מוזהב, יש פנינה, זה אפקט מנצנץ. אני פשוט בטיפופים, על הצבע שצבעתי, על יסוד הרב-שימושי. זה נראה משהו כמו דבק פלסטיק. זה נראה כמו דבק פלסטיק. בהתחלה אנחנו שמים שכבה די עבה. נכון. וכשזה מתייבש, זה מתייבש שקוף ורק משאיר את הנצנצים עליו. כשזה מתייבש זה שקוף. מה את אומרת? ואז הנצנצים נראים כמו שראינו בדוגמה שהראיתי קודם. כן, יפה. בוא נראה עכשיו הנצנוץ הוא פחות בולט, כי זה עדיין רטוב. נכון. הנה, אבל בכל זאת, הנה יש את זה. אוקיי. ואנחנו מספיקים לעשות עוד משהו, את הוורוד היפהפה? את הוורוד, כן, את הוורוד. צבע מוזהב. שוב אני חוזרת. זה יפה, זה פשוט קסום בכלל, לסדר על ככה, על ספסל מקבץ של עציצים. מדהים. על היסוד הרב-שימושי צבעתי בצבע ורוד, ומעליו אני אעשה בטיפופים בצבע זהב. אני לוקחת ספוג עצות. פשוט קונים צבע זהב. כן, צבע זהב. ושוב עם ספוג. ועם ספוג. עכשיו ספוג עצות. ספוג ים טבעי, את מדברת. בדיוק, שנראה כך. כי המרקם שלו הוא נורא חיוני לעניין ההדבקה של הזהב. אוקיי. אני טובלת קלות, לא את הכל, כי אחרת יהיו לי כתמים נורא גדולים. את הספוג הזה קונים בכל בית מרקחת. או בחנויות, במחלקות הצבע. פארמים הגדולים. כן? כן, כי זה משמש יותר לצביעה, אני חושבת, מאשר לרחצה. טובלים בזהב ממש קלות, מנקים טיפה בצד, ואז בטיפופים עוברים, וככה נוצרת הטקסטורה הזהבית. כן, כי הוא מאוד גס כזה. נכון. עוד רעיון שיש לי, זה אולי המלפפון ליפה הזאת, שגם הוא ככה יכול ליצור משהו אחר, אבל גם כן גס כזה. טקסטורה בצורה שלו. הנה, תראי למצלמה איך נראה הספוג שהוא צבוע מבפנים. הנה, שדבוק עליו צבע. הנה, ככה.
ואז חשוב מאוד לא לטבול את כל הספוג, כי אז נקבל כתמים מאוד גדולים של זהב. זהו, ממש ואנחנו לא רוצים את זה. שכבה דקה של ספוג, טבולה בצבע הזהב. שכמובן אנחנו יכולים לעשות כל מיני שילובים, לבן וזהב, או לבן וכסף, או... ורוד זה רק דוגמה אחת כמובן. ואז אנחנו מכניסים, בואו נראה כאן איך יוצא הדבר המקסים הזה, מכניסים כאן את העציצים האלה של המשתלה, של המשתלה, ככה, וזה קטן כזה, מכניסים לתוך כל הדלי היפה הזה. ושזה נובע, אפשר להחליף באחר. מקסים. דרך נוספת היא ממש לצבוע את העציץ גידול, אפילו לא לקנות ב5 שקלים האלה. איך שמגיע העציץ, בהציץ גידול שלו, שהוא הכי פושטי כאילו, גם כן. לא כאילו, ממש. ממש, אבל לא אצלנו. כן. כי אנחנו נצבע אותו בצבע, וכבר נראה אחרת. ודרך נוספת היא פשוט על הצביעה להדביק מדבקה, כן. כך. והוא כבר דבר אחר. איזה נחמד, איזה נחמד, איזה נחמד. עוד דבר עם מדבקות. יש עוד דבר, רק תראי ככה. רק שתראי לנו את זה ככה. גם את זה הדבקתי. צבעתי בצבע סופרלק מבריק והדבקתי מדבקות לבנות פשוטות. פרת משה רבנו, רק שבלבן. איזה מקסים, איזה מקסים. תודה שבאת אלינו. תודה לך. ואני רוצה שתבואי עוד ותביאי לנו עוד רעיונות, כי זה פשוט מקסים בעיניי.